עכשיו אנחנו חוזרים לנאום ראש הממשלה נתניהו אתמול בכפר המכבייה. הנאום הזה ממשיך לעורר היום סערה, אבל לפני השיחה שנקיים כאן, הנה תזכורת ממה שהיה שם אתמול. כבר בינואר 2017, לפני כמעט שנה, הודלפה באורח פלא הידיעה הבאה, ציטוט: המשטרה תמליץ להגיש כתב אישום נגד נתניהו. באמת, יש עיתונות טובה. הם ידעו כבר לפני שנה, רק כמה ימים אחרי שנפתחה החקירה. אז יש לי שאלה, בשביל מה היה צריך עוד 5 חקירות? בשביל מה היה צריך עוד שנה? בזבוז זמן, בזבוז כספי ציבור. אז יהיו המלצות. נו, אז מה? לימור ברון, היועצת האסטרטגית, מצטרפת אלינו. לימור, שלום, לילה טוב. לילה טוב. ראית את הנאום המלא אתמול? אהבת את מה שראית? ראיתי ברגשות מעורבים, אני חייבת להודות. והייתי ככה רוצה לציין 3 עובדות ומסקנה בסופן. אחד, ראש הממשלה בנימין נתניהו הוא ראש הממשלה המושמץ ביותר, הרדוף ביותר בהיסטוריה של מדינת ישראל. הוא לא זכה ליום אחד של חסד, לא מהתקשורת הישראלית ולא מיריביו. הוא ראש ממשלה שהישגיו הנעים לא נזקפים לזכותו. משטרת ישראל היא גוף שבאמת רחוק ממופת של שירות לציבור או של אכיפת חוק. אני שומע את האבל מגיע. היא גוף ש... תכף האבל מגיע. היא גוף שאנחנו לא צריכים לחפש יותר מדי בשביל לראות שיש פגמים חמורים בהתנהלות שלו, החל במספר הזוי של ניצבים שצריכים ללכת הביתה כי הם מטרדים מינית, עבור לתיקים שמשטרת ישראל שומרת על פוליטיקאים, משל היינו בעידן המקרטיזם, וחלה במה שראינו בימים האחרונים, משטרת ישראל עובדת לפי לוז פוליטי מסתבר, מאוד מאוד פוליטי. היא יוצרת לחקירת חבר הכנסת דוד ביטן, בדיוק ביום שהוא מעביר הצעת חוק שנוגעת בעניינה. אוקיי, אז אחרי ההקדמה הזאת אמרנו שיש בכל זאת אבל, כשאת שומעת את הדברים אבל, האלה. אבל, האם כל העובדות האלה באמת ככה מצדיקות את זה שראש הממשלה לוקח אקדח ויורה למשטרה בין העיניים? זאת הייתה התחושה? לוקח, ממש, לוקח את המשטרה וזורק אותה לפח. זה מצדיק, יש לו משטרה אחרת? לנו יש משטרה אחרת? הוא הולך להביא שוטרים מתאילנד, מסין? לא, אבל אני יודעת, אני חושב לעצמי, כאיש ציבור, אם אני לרגע פרקליטו של נתניהו, פרקליטו בשיח הזה בינינו, כן? לא בהקשרים הפליליים, חלילה. אני אומר, עומד כאן חשוד שצריך להתגונן מול משטרה שגם היא עוסקת מעט לעת, מה לעשות בהדלפות ומתקשרת את החקירות האלה בצורה כזו או בצורה אחרת. אז אולי חלק מהדברים האלה, טוב שיאמרו. לא, אחד, טוב שיאמרו. טוב שיאמרו, לא רק על משטרת ישראל, גם בפרקליטות ישראל קוראים דברים, גם בפרקליטות קוראים דברים שהשיער סומר מלשמוע מה קורה ומה נעשה בפרקליטות. אינטרסים זרים, יש לומר, יש בכל הרשויות האלה, אבל אין לנו רשויות אחרות מלבדן. זה שצריך לטפל בפרקליטות, צריך לטפל בפרקליטות, לא כמו שטיפלו ברות דוד, פרקליטת מחוז תל אביב, שהשאירו אותה עם כל המעללים שהיא עשתה. צריך לטפל במשטרת ישראל, צריך למנוע הדלפות, צריך לטפל, צריך למנוע הדלפות. אוקיי, צריך אז לעשות שם פעולה יסודית. האם ראש הממשלה, בכלל, באיזושהי מדינה, יכול לקחת את הגורם היחיד שאמון על אכיפת חוק וסדר במדינה שלו, שהוא עומד בראשה, ולבעוט בה בצורה כל כך דורסנית. אז בואי נדבר דורסנית. על אותו נתון שמציין ראש הממשלה, ציין ראש הממשלה באותו נאום, על כך ש-60% מההמלצות של המשטרה מושלכות לפח, זאת את ההגדרה שלו, ונביא כאן דברים שאומר פרקליט המדינה בהקשר הזה, הנה. באופן עקרוני, מתוך 30,000 תיקים לצורך הדיון, אנחנו מגישים כתבי אישום בכ-4,000 תיקים. כלומר, סדר גודל של 15-20% בלבד מוגש, כל השאר או נגנז, או מועבר, יש כמה אלפי תיקים שמועברים לתביעה המשטרתית, כי הגענו למסקנה שזה בעצם שלהם. אבל בגדול סדר הגודל, לכן, מהתיקים שלא מועברים, כ-20% בלבד מוגש כתב אישום. כ-3,500, לצורך העניין, מהתיקים, אנחנו מגישים כתב אישום. שזה בסך הכל, אמרתי, כ-20% מהתיקים שהגיעו בלי המלצת סגירה. זה קודם כל שתכירו את המספרים. טוב, אז אולי פרקליטם ראש הממשלה עשה כאן חסד למעשה עם המשטרה בנתונים האלה שהוציאה, אני מלא המספרים שמדבר עליהם פרקליט המדינה.
ונגיד שאלה המספרים. נו, אז מה, כמו שאמר ראש הממשלה, אם לצטט את עוד פרייז אחד מהדברים כן. שלו. זה לא באמת משנה. זאת אומרת, יש תהליך חקירה ארוך, כל מי שמכיר את... את את כל, גם רשויות האכיפה, גם רשויות החקירה, גם הרשות השופטת, תהליכים ארוכים שבסוף באמת הרף הגבוה שמציב בית המשפט או מציבה הפרקליטות, אתה יודע מה, מציבה הפרקליטות לשם הגשת כתב אישום, ואחר כך הרף הגבוה שמציב המשפט הישראלי, זה הכל בסדר, אנחנו צריכים להוכיח, אשמתו של בן אדם צריכה להוכיח מעל לכל ספק סביר. לימור, אני רוצה בזמן הקצר... הדבר הזה, אמיר... מייצר אכן את תהליך שבתחילתו יש הרבה יותר פרטים מאשר בסופו. אני רוצה שבזמן הקצר שנותר לנו, בכל זאת מילה על ההפגנה של הימין שצפויה במוצאי שבת, תראו לנו בבקשה את הפוסט של יועז הנדל, שהוא העלה, הוא העלה את זה לפני כמה ימים, לקראת אותה הפגנה שצפויה במוצאי שבת הערב, אנחנו רואים גם פוסט של אלדד יניב, שלכאורה מעודד או תומך בהפגנה הצפויה הזאת, הוא אומר, הנה ירושלים, 20:00, כיכר ציון או כיכר פריז, 19:00, במידה מסוימת מעודד את ההפגנה הזו שנוצרה סביב אותו מאמר של יועז הנדל, ועכשיו אנחנו רוצים להראות את החיבור בין יועז הנדל לבין אלדד יניב, הזמן הוא בחירות 2015, לא נגענו. מי היה אמור לרוץ בראש מפלגת הישראלים? יועז הנדל. מי זה יועז הנדל? זה שעבד אצל ביבי, חשף את צלם החציות הלאומי נתן אשל, שצילם מתחת לחציות עם אייפון. חזר לידיעות אחרונות. קיבל טור יותר גדול. נוני רצה שהוא ירוץ בראש מפלגת הישראלים. ברגע האחרון זה התחרבן. יועז הנדל החליט שזה לא בשבילו, וברח. תזכורת מעניינת, נכון, לימור? אין אות קלון גדולה יותר לצעדת הבושה, השחיתות, whatever. מהעובדה שאדם כמו אלדד יניב עומד בראשה. וכל מילה נוספת מיותרת. אני רוצה להגיד עוד משפט אחד בעניין שדיברנו עליו קודם. אני באמת פונה לראש הממשלה, אומרת לו, צא, תלחם את מלחמתך בכל הכלים, בכל האמצעים שיש לך, ויש לך okay. כוח וכלים ואמצעים. אל תרמוס את הדמוקרטיה הישראלית בדרך. אל תשאיר אחריך אדמה חרוכה. לימור, תודה. לילה טוב. תודה, לילה טוב.